שלום חברים, קיבלתם זימון לאשפוז בבולבלים? אל תדאגו, נתחיל להתארגן ביחד. לפני הכל, בעודכם עוד בבית, מומלץ להיכנס לפורטל של בית חולים כרמל. מקלידים בגוגל פורטל למאושפז כרמל. בוחרים מחלקה, ופה ניתן למצוא מידע על המחלקה, סדר היום, מגוון הטיפולים והשירותים, ובעצם כל מה שכדאי לדעת משלב הקבלה ועד השחרור. ועכשיו הגענו לשלב ארגון התיק. חשוב לקחת תעודה מזהה עם תמונה, רשימת תרופות מעודכנת, ממליץ לקחת אריזות ריקות של התרופות כדי להראות אותן לרופא, מברשת שיניים ומשחת שיניים, כפכפים או נעלי בית, והכי חשוב לא לשכוח, מסרק. חשוב לדעת שלבית חולים אין אחריות על חפצי ערך, כמו מחשב נייד, שעונים ותכשיטים. מאמי, אני משאיר את הטבעת בבית. אם בכל מקרה החלטתם לקחת איתכם דברים יקרים, ניתן להפקיד אותם בכספת במשרד הקבלה. נשיקה לסוזי ויוצאים. הגעתי באוטובוס, וטוב שכך, לא צריך לחפש חנייה. לאלה מכם המגיעים באוטו, מצרף מפת מקומות חנייה באזור. בהצלחה. זאת הכניסה הראשית, רק דרכה נכנסים. כניסות אחרות לעובדים בלבד. זה הלובי של בית החולים. כאן פונים ימינה למשרד הקבלה. בהצלחה. מפה ממשיכים למחלקות. ברוכים הבאים, החדר שלך יהיה מוכן בעוד כמה דקות, תמתין בבקשה. אז הגענו לחדר, זו המיטה שלי, הארונית שלי, ובכניסה לחדר יש שירותים ומקלחת. אהלן שכן. אהלן חבר, מה נשמע? שלום, אני דוקטור כהן. עוד מעט הגיע לדבר איתך. עד עכשיו הכל עבר חלק. בטוח יימשך ככה. שיהיה לנו בהצלחה והרבה בריאות.